הוטל סוד, מלון בוטיק, יש לנו 34 חדרים, ולדיקו ביצעו לנו פה את הגילוי אש והשן. נוצר לנו המון רעש בתקרה עם הגלאים הראשונים שבעצם הוצאו לפרויקט. הגלאי של לדיקו פתר לנו גם מבחינה עיצובית, גם מבחינה אדריכלית, התאים לנו באופן מדויק. שיתוף הפעולה היה נהדר, מנהל פרויקט של לדיקו, הכל היה מאוד קואופרטיבי.